לקחת חול מזיזה, אוקיי? אוקיי, עכשיו הגענו שכבה יותר חזקה, עכשיו לוקח מסמר, אחר כך המסמר לא תופס, עכשיו צריך פטיש, לא תופס, צריך מקדחה, אחר כך צריך תחפור, אחר כך צריך כבר משהו של יהלומים לקדוח פנימה. את הגעת בעצם, את כאילו, את מרגישה את הנעצרת, מה את בעצם אומרת? שמצד אחד מרגישה שנעצרת, מצד שני את מרגישה שאת לא שבעה. את אומרת כאילו, אני בתוך החדר, אני חפרתי זה, אני מרגישה שכאילו הגעתי לקיר, אבל אני עוד לא רואה את השמש. שאני לא יודעת איך להמשיך. זה אני רק מסביר לך את תמונת מצב. כמו נגיד שאת באיזה מערה, ואת אומרת חפרתי, הגעתי כמה שאני יכולה להפוך חפרתי, אבל את השמש אני עוד לא רואה, ואני עדיין רוצה לצאת מפה. אז מה אומרים לך? עכשיו הגעת לחלקים יותר קשים. עכשיו מה שאני מסביר לך, שזה הכל פונקציה של מאמץ, זה פה לא... שום דבר זה לא בחינם. זה פונקציה של מאמץ שהוא בעיקר, והאם אני כאילו ניתן לך איזה כיוון, זה בעיקר כמה חשוב לך מה האמת לגבי דבר וכמה חשוב לך אם הוא עושה לך טוב או רע. זה הסיפור. זאת אומרת, בסופו של דבר שאת יושבת, עכשיו, מה זה אומר? בסופו של דבר שאת יושבת עם עצמך לבדוק דברים, השאלה היא איפה המקומות ואת צריכה לזהות אותם. זה חלק מהעניין שלך, לזהות. איפה הדברים שאת חוקרת ואת עוצרת כי את מפחדת שזה יעשה לך רע? או איפה פתאום באה לך מחשבה שאת אומרת, לא, אני לא רוצה לחשוב ככה, זה סדר. תקשה לי במקום הזה. אני כל מנסה לעשות את זה. את מה מנסה לעשות? את החקירה המחשבתית הזאת. עכשיו שנייה, זה אחד. דבר שני שהוא קריטי לא פחות, זה כל דבר שאת שומעת לבדוק איפה הוא רלוונטי לגבייך. שזה אומר. נגיד קראת פרק בספר, שומעת איזו הרצאה על משהו. מה שמעת? איך זה מתחבר אליי? כן, אבל מה נגיד שומעת? דוגמה? סתם, בודקים, עושה. אני אתן לך דוגמה שהיא לכאורה לא קשורה, ששם קישור, נגיד סיבתיות. אוקיי. סיבתיות, זה ככה או ככה? אוקיי, איפה זה קשור אלייך? איפה בחיים שלך יש סיבתיות? איפה בחיים שלך יש אקראיות? איפה את תופסת את המציאות כסיבתית? איפה את תופסת כאקראית? איפה זה ברמה הרגשית? איפה זה ברמה המעשית? כאילו להבין, להתחיל לראות איפה הטקסטים, איפה הם רלוונטיים ליום יום. לדוגמה, אם נגיד מגרדת לך אוזן, את עושה ככה, איפה פה הסיבתיות והאקראיות? יש פה תהליך, כי המחשבה שעוברת לך היא סיבתית. אם אני אגרד את האוזן, היא לא תגרד לי. נגיד, זה נקרא סיבתיות. עכשיו השאלה היא, כשאת שומעת הרצאה על סיבתיות, ואומרים לך, אולי זה לא סיבתי, אולי זה אקראי, האם את אחר כך מבינה שזה רלוונטי לזה שאת מגרדת את האוזן, כי את צריכה לחבר את הדברים, או שאין איזו הרצאה נחמדה על סיבתיות, וביום יום החיים ממשיכים כלליים? לא טועים, כן. זה המאמץ. המאמץ זה גם לראות איך לחבר, וגם לראות איפה הדברים שאת מפחדת, ודוח פנימה. זה, ששם, אוקיי. אני מבינה מה אתה אומר, אוקיי. איפה את חובה שנתקעת? מה הבנת קודם כל? הבנתי שאני צריכה לראות, כשאני רואה למשל ההרצאות שלך, אני צריכה באמת לעשות את הקישור הזה אליי וגם להתחיל באמת להסתכל על זה באופן רגעי על כל דבר, כאילו, לקחת את זה, אבל... ואם את יותר אמיצה, אז לא משנה מה את קוראת או שומעת. אני לא כזאת אמיצה. אני לא כזאת אמיצה. בסדר, שזה את פה. אבל אם את עוד יותר אמיצה, אז כל דבר שאת קוראת או שומעת, תבדקי איך הוא רלוונטי לכל דבר. זאת אומרת, סתם תזרקי בעיה מהחיים, נגיד איפה הרעיון הזה, כאילו נגיד, קחי, תראי, יש ככה, יש שתי דרכים. אחד, לפתוח את הספר, אוקיי, לקרוא משהו, להגיד איפה זה רלוונטי אליי. שתיים, זה לעשות הפוך, לחפש איזה בעיה שיש לך בחיים, לפתוח את הספר ולהגיד איך מה שכתוב פה רלוונטי לבעיה שלי. תבנת את היותן? לא. אני אסביר עוד פעם. אחד, זה לפתוח את הספר, לקרוא פרק, ולהגיד, אוקיי, איפה הרעיון הזה שקראתי פה, איפה הוא רלוונטי אליי לחיים שלי? איפה? זה התרגיל הפשוט. יש תרגיל יותר מורכב, שאת עושה הפוך. את לוקחת בעיה מהחיים שלך, כלשהי, ואת אומרת, ואז את פותחת את הספר, ואת מכריחה את עצמך למצוא קשר במה שקראת לבין הבעיה. אוקיי. כאילו, את מראש אומרת, אני רוצה לראות, כי בעצם הראו שכל דבר קשור אלייך. אין אפילו רען אחד שלא קשור אלייך, לבעיה כלשהי שלך. עכשיו, מה הדבר השני? כי זה דבר אחד, לחבר את הטקסטים אלייך. מה השני? שמענו לגבי הפחד עם שאת מייצרת איפשהו שאת מפחדת. לא. אמרנו שיש דבר שני,
שאומר שבחיפוש שלך ובהתבוננות שלך יש לפעמים צורות חשיבה שאת מפחדת לחשוב ככה, כי זה... וזה בדיוק, זה המבוא הסתום שלך, זה כאילו שומר, שעומד בשער, שאומר לך לא תיכנסי. אם תיכנסי אני אחסל אותך. אני לא, אני נכנעת לזה כל הזמן. אני נכנעת לזה כל הזמן. באמת, אני לא מצליחה לבוא את השער, כאילו להיכנס בשומר הזה. זה לא שומר, זה שומרים, יש שם סריה. כן, סריה. וכל מה שתחסלי אחד, זה רואה אחד יותר חזק. זה חזרים, גבוהים, גדולים. כן, זה... אני לא מצליחה. לא מצליחה. אני כל הזמן בורחת, לפה, לשם, אני כל הזמן בורחת. אני דוגמה. איזה התבוננות את מפחדת להתבונן בה? אין לי משהו... לא, אז למה את אומרת את זה? אוקיי, אז למה את זה? כי זה כל הזמן קורה, אבל זה כל כך... זה המחשבות שלי. זה הדבר בהיפוכו. אני רוצה את זה, אני לא רוצה. אני רוצה, לא רוצה. לא יודעת מה לעשות, לא לעשות, כן לעשות. אני כאילו בבלבול. אני לא מוקדת בכלל. אתה מבין מה אני אומרת? תראית אמרת שיש לה חוסר שקט, נכון? נכון, זה... חוסר שקט נובע, חוסר שקט נובע מכך שיש דברים שאת מאוד רוצה שיקרו ואת מפחדת שלא יקרו. אחרת לא על החוסר שקט. אוקיי. אז מה... רגע, זה הגיוני לך? כן. מה זה חוסר שקט? דברים שאני רוצה שיקרו. זה? ולא קורה. לא. את מפחדת שלא יקרו. את מפחדת שלא. שזה גם לא קורים. אם היו במקום הקורה, גם לא הייתה שום בעיה. זאת אומרת, בוודאות של 100%, אם יש לך חוסר שקט, זה מה שיש דברים שאת מאוד רוצה שיקרו ואת מאוד מפחדת שהם לא יקרו. אבל אני רוצה דברים שהם לא הגיוניים. מה הדוגמה? אני רוצה לאכול ולא לאכול בזמנים, סתם דוגמה. אני רוצה דברים... את באמת חובה את זה? כן, אני חובה את הדבר הזה, כל הזמן. אתה נכון טוב, תני דוגמה אחת. אני יודעת, נגיד... אני רוצה ללכת לישון, ואני לא רוצה ללכת לישון. ואני יודעת מה לבחור. אני לא יודעת איך להסביר לך את זה, אבל זה לגבי כל דבר. אני מבין את זה, השאלה, אני לא מבינה. לא, אני לא מבינה את זה, אני לא מבינה את הפיצול הזה, אני לא מבינה אותו בכלל. תסבירי עוד פעם. רוצה ולא רוצה, כל הזמן. ולא יודעת לאן ללכת. ואם אני הולכת לפה, אז זה לא בסדר. אני הולכת לפה, אז זה לא בסדר. לא יודעת מה, לא... אני משתגעת, בקיצור. אני חושב שאני... בקיצור. את רוצה מילות? אני רוצה מילות מיידי, אבל אין מילות מיידי. אולי יש, הנה, כבר נכנעת. אין מילות מיידי. כמה אמיתית את מסוגלת להיות עם עצמך? בואי נגיד ש-100 אחוז. אני מסוגלת להיות אמיתית. בואי נגיד ש-100 אחוז. תקשיבי, בואי ניקח דוגמה. מה את בעצם אומרת? שאת נמצאת בקונפליקט תמידי. חוסר שקט שנובע, חוסר שקט שנובע מכך שאת כל הזמן רואה, את לא שלמה עם שום דבר שאת עושה. נכון. או כמעט עם שום דבר שאת עושה. איך יוצאים במילות הזה? יש רק דרך מילות אחת החוצה. להגיע למקום שבו את לוקחת את שתי המחשבות, עכשיו תתרזית, בואי נסביר לך מה עובר עליך. את אוכלת, ואת לא שלמה מזה שאת אוכלת. את לא אוכלת ואת לא שלמה מזה שאת לא אוכלת. את הולכת לישון, אולי נשאר רעניבה, אולי נלך לישון. את מתה מאיפות, את הולכת לישון, אולי את צריכה לישון קודם ולא תראה אחר כך. לא משנה איך צריך להביא את זה, את אומרת, אולי את צריכה ללכת עם מילות, אולי את צריכה ללכת שמאלה. יפה, עכשיו מה הפתרון? עכשיו הפתרון הרגיל שאותו גם אנשים אחרים ידעו להגיד לך זה תקשיבי, אין פתרון. למה אין פתרון? כי מה את רוצה? באמת, שום דבר לא מושלם ואין פתרון. אבל מאחר שזה לא מספק אותך, כי אם זה מספק אותך, לא הייתה בעיה. הבנת שבשום דבר לא שום דבר לא מושלם, זאת מבינה? מבינה? נגיד, אבל נגיד שכן, זה לא מספק. נגיד, אני לא חושב דבר שאני מבינה, כי אם הייתי מבינה לא היה לי כזה קונפליקט. או שהיה קונפליקט יותר גדול. אתה רואה, זה השלבים שהמחיה לזגזג. אולי אם תביני הקונפליקט יותר גדול. שזה אומר. אולי אם תביני שבכל דבר יש חיסרון, תרגישי עוד יותר רע. נכון. אבל את מעדיפה להגיד, בוא נגיד שאם אני אבין, אז כנראה לא יהיה בעיה, אולי יהיה יותר חמורה. אוקיי. אז מה זה התחלקות? בעצם? לא, זה מראה שסוג של פחד, כי את לא רוצה לחשוב שאולי בסוף התהליך יהיה לך יותר רע. נכון. כן, זה הפחד. זה הפחד, את מפחדת להגיע למצב שיהיה לך רק רע. עכשיו, בכל מקרה, אני אומר עוד, תקשיבי, בכל דבר יש חיסרון ויתרון, והמילות מזה הוא, על ידי שאת לוקחת את שתי האופציות, מטילה בהם ספק, ואז אין ביניהם הבדל. עוד פעם.
נגיד שיש לך רצון לישון ולא לישון, זה נגיד דוגמה, דוגמה טובה. כן. היא רוצה ללכת לישון ורוצה להישאר ערה. את משתגעת, לעבוד או לא לעבוד? לעבוד או לא לעבוד? לא. דוגמה, מה עושים? הקונפליקט נמצא רק ברמה החיצונית, רק ברמת הצורות החיצוניות. במהות אין קונפליקט. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאת צריכה לשאול את עצמך, למה אני רוצה לישון? למה אני רוצה להישאר ערה? ואם על כל תשובה שתקבלי פה ותשובה שתקבלי פה, את תתי לי ספק, אבל למה, אבל מה זה משנה, אבל מה זה משנה, אבל מה זה משנה, ובסוף תגיעי למקום שלא יאכפת לכם את השינה או ערה. לא מסתדר. קודם כל, הבנת את זה, תיאוריה? הבנתי. מה הבנת? שאני מפרקת. אני מגילה ספק. במה? לא, תסביר לי, יש פה סוג של השינה, מה נובע הקונפליקט שלך? אני מצטער לעשו שם מהלך בשחמט. מה הקונפליקט שלך? רוצה לישון? לא רוצה לישון? אוקיי, מטילה ספק, גם בזה וגם בזה. מטילה ספק, אני עושה בראש עם הבדל. בסדר, אתה רואה בין קונפליקט. ואז אני לא הולכת לישון. לא, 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 זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. ואז מה אני עושה? מה שיקרה, כן. זה כבר לא אכפת לך, אבל... זה לא, לא קורה את הדבר הזה. מה זה מה שיקרה, יקרה? מה אכפת לך? אם תגידי שאין הבדל בין טוב לרע, זה אכפת לך מה יקרה? לא מבינה את השלב המוזר הזה. אה? לא מבינה את השלב, לעבוד, לא לעבוד. את הגעת לשם כמו שלא מפריע לך השלב? לא. לא, לא מבינה אותו פשוט. לעבוד, לא לעבוד, לא לעבוד, כן לעבוד, לא לעבוד. למה את דומה? למה את דומה? למה את דומה? עכשיו יש לך, נגיד, לאכול שני מאכלים. את לא יודעת לאכול את זה או את זה, לאכול את זה או את זה. אני אומר, את רוצה פתרון? שאם את צריך, תבדקי למה את רוצה לאכול, ואז תראי שאת צבעה, ואז לא תצטרכי לאכול. אז את אומרת לי, אבל איך בסוף אני אחליט מה לאכול? אבל איך בסוף את לא צריכה לאכול, תגלי שאת צבעה. את אומרת לי, אבל אוקיי, הבנתי, אני אבין שאני צבעה, אני לא אגיש רעבה, אבל מה אני אוכל? אני אומר לך, אבל את לא רעבה יותר, מה אכפת לך, מה תאכלי? אם תאכלי, תאכלי, לא תאכלי, לא תאכלי. את מוטרדת מבעיות שלא שלך, אני מסביר לך עוד פעם, אני אגרום לך להיות צבעה, מה אחר כך, מה תאכלי, לא אכפת לנו, כי את צבעה כבר. מה מציג לך? מה מציג לך? מה את מוטרדת לי ממה יהיה אחר כך? מוטרדת. עוד פעם, נגיד קחי דוגמה, לישון או לא לישון, מה הספק? מה זה מה הספק? יש לך, תני דוגמה נגיד. אם לישון או אם לא לישון? כן. כאילו לפרק את זה נגיד ככה? אוקיי, אז לישון... כי אתה יודע, הגוף צריך, אני צריכה ככה קצת להירגע. כל ה... זה בעיקר לברוח בשביל לישון, אחרת לא הייתי שינה. ו... ולא לישון? ולא לישון, אז זה... סוג של התמרדות. בגלל שאני רוצה ללכת לישון, אז אני לא רוצה ללכת לישון. אוקיי, עכשיו, את בעצם מביאה שני מצבים. תבין, יש פה סוג של חשיבה. את מביאה שני מצבים, שאחד אומר לישון, אחד לא לישון, שתי צורות. הרי זה צורה, זה צורה ישן, זה צורה לא ישן. את אומרת, אם אני ישנה יש יתרונות וחסרונות, ואם אני לא ישנה יש יתרונות וחסרונות. אני אומר לך, שאם תקחי עם עצמך, אפשר לעשות את זה גם עכשיו, אם תקחי את הלישון ואת הלא לישון, ונרשום יתרונות וחסרונות, על כל יתרון וחיסרון, נבדוק מי אמר שזה יתרון, מי אמר שזה חיסרון, עד בסוף תגיעי למצב שמבחינתך, אם יגידו לך מה את מעדיפה, לישון או לא לישון, תגידי, זה לא משנה לי, במאה אחוז בלב שלך. את אפילו לא מבינה מה ההבדל ביניהם בכלל. את לא מבינה מה אתה מדבר. את פשוט לא מבינה. מה? לא מבינה מה אתה מדבר. עוד פעם. לא, אני... נגיד שיש לי פה ביד משהו, ופה ביד משהו, אז מה את מעדיפה? רגע, מה? אני שואל אותך, מה את מעדיפה? אני מבינה מהקונפליקט הזה. אבל זה נטרל לך אותו, תקשיבי. נגיד שיש פה ביד משהו ופה, אני אומר לך, איזה מעדיפה, לא יודעת. אם אני פותח את שתי הידיים ואני מראה לך שבשמש את אותו דבר, יש לך ספק מה לבחור? לא, זה מה שאני אומר לך, זה בדיוק מה שאני אומר לך. יש לך שתי צורות. זה לא מסתדר לי, זה לא מסתדר לי פה. את אומרת, מה לא אומרת? לא מסתדר לי. מה הבנת לפני, מה לא מסתדר? להגיע למצב שזה כבר לא ישנה לי, אחרי שאני אפרק את הכל. שזה לא ישנה, זה ראה לך אותו דבר, אפילו לא תביני מה רצית מלכתחילה. איזה פסיכית הייתי שלא ידעתי לשאול או לא, אבל לא ידעתי זה אותו דבר. איך זה, מה, לא, איך זה עובד הדבר הזה? אני לא יודעת, כאילו, אתה אומר לי למשל לעשות את זה, אני לא מצליחה לעשות את זה, כי זה לא הגיוני לי. זה לא הגיוני. מה לא הגיוני לך? לא הגיוני, אוקיי, עכשיו אני אפרק את זה, אוקיי, רגע לפני שינה, סתם דוגמה, בלילה, אני ראשון... לא רגע לפני שינה, כשיש לך ספק. כשיש לי את הספק, אוקיי, לא משנה, לגבי כל דבר, אז אני ככה עושה...
מפרקת את הדבר. נגיד, האם לישון או לא, דוגמה. ואז, יופי, אז הבנתי, יתרונות, חסרונות, יתרונות, חסרונות, ועוד פעם אני חוזרת לעצמי, נו, אז הלכת לישון או לא הולכת? לא, אבל יגמר לך שאלה. הבנתי, את אומרת, אבל איך אני אדע בסוף אם לישון או לא? נכון? כן, כן, אבל אני מנסה ללכת בראש, אבל לא... איך את יודעת, לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. תשמע, אני מתה להיפטר, שלא תבין, אני מתה להיפטר מהקונפליקטים האלה, פשוט כבר נראה לי... בסדר, אני רוצה להסביר לך. אוקיי. תקשיבי, אני מספר לך מה היה איתי. אני ראיתי שאני משתגע, בדיוק כמוך, ברמות יותר גבוהות. אז אמרת, אני חייב אחת אלה תמיד להבין למה אני לזזל רוצה לישון, ולמה אני לזזל רוצה לא לישון. חייב להבין את זה. למה אני רוצה לישון? התחלתי להביא סיבות וסיבות וסיבות, אבל בניגוד אלייך, במקום להגיד, אני... הגוף צריך לישון, או אני צריכה לישון, אני אמרת, אני רוצה לישון, כי לא באמת צריך, מי רוצה, אני צריך, אולי אני רוצה. את אמרת, אני חייבת לישון, הגוף חייב לישון. מה, חייב לישון? אם הוא חייב לישון, גם אין שאלה, אם הוא חייב, אז מה השאלה? הוא חייב. אבל הוא לא באמת חייב, כי מה חייב? אולי את השאלה, הוא חייב, הוא היה נרדם, הוא לא נרדם. אבל את כבר אמרת, הוא חייב, כדי להסיר אחריות. למה את אני רוצה להתייחס לצורך של הגוף? אמרת, הגוף חייב לישון. שרק תקשיבי, שאת אמרת, הגוף חייב לישון, ואני חייבת להירדע או משהו כזה. אמרת, המילה חייבת, לא אמרת, או צריך, לא אמרת, רוצה. עכשיו אסביר, אני ישבתי עם עצמי, אמרתי, למה אני משתמשת בחייבת? זה הסרת אחריות. להגיד אני רוצה, אחריות עליי, להגיד אני חייבת, לא אחריות עליי. אני צריכה, צריכה. אני רוצה, מה, אז מה את אומרת, אל תרצי? עכשיו תסתכלי עוד פעם, שימי לב בראש, כמה פעמים עובר לך אני צריכה, כמה פעמים אני רוצה, כמה פעמים אני חייבת, כמה אני מוכרחת, כמה אני מעדיפה, יש את הבחירה ויש את אין לי בחירה. כמה פעמים את מעדיפה להגיד, לא, לא, זה לא שאני רוצה, אני פשוט חייבת. שימי לב לזה, זה כאילו סוג של עשרת אחריות. עכשיו תראי, אני ישבתי עם הצלת את זה, אני חייב להבין למה אני רוצה משהו. עכשיו, וכל תשובה שבאה לי, לא קיבלתי אותה. אין דבר כזה כי אתה עייף, הזמן אתה עייף. מה זה כי אתה עייף? הזמן אתה עייף, זה מחויב? אז אני עייף, אני יכול להישאר ערב. כאילו, כל זמן שיש לך בחירה, אז תשאל, למה אני רוצה לישון? יש לך רצון לישון. בואי נגיד, ניקח את הרצון שלך לישון, ננתח אותו פנים, בסדר? יש לך לפעמים מתעורר בך הרצון. אני, עכשיו, אם עושים את זה לשני הצדדים, אז בסוף זה לא אכפת לך אם את השינה או ערה. אוקיי. איך את מחליטה, זה לא משנה כבר. את בסוף תדיח להחליט. זה כמו לשאול איך אלוהים מחליט, איך אלוהים מחליט. הוא יכול לעשות הכל, מבחינתו זה אותו דבר. הוא מחליט בכל זאת, נכון? אתה רק נגיד, תחליט. עכשיו, השאלה היא איך את מגיעה למצב שאת מחליטה בין שתי אפשרות זהות. אוקיי. עכשיו, אני מסביר לך עוד פעם, מה הבנת בחשיבה? מה הבנת, מה הדרך? להטיל ספק. בכל דבר שעולה לי לגבי דבר מסוים. בכל דבר שנראה לך יותר נכון מלא נכון. כן. או יותר לא נכון מנכון, או יותר טוב מראה, או יותר רע מטוב. לא משנה מה. כל פעם שנראה לך שמשהו הגיוני, אולי לא. עד שאין שום שאלה. יש שם פחד אבל, שעוצר אותי. באמת, יש שם פחד. איפה? לא יודעת, אולי אני אגיע לאן... את יודעת מה יקרה אם תבין את זה פעם אחת? אני מתה להבין את זה. אתה יודע מה יקרה? קודם כל זה מבחינתך, המשמעות של זה הפחד, זה כאילו כמו לשרוף את כל כדור הארץ ואת כל המציאות באש, וכשאת בפנים. כי אם תביני את זה, זה בעצם כל העולם ייעלם. כאילו תחשבי שכל המציאות הזאת נמחקת, כאילו, וגם אני בפנים. כאילו, אם את תביני את עצמך, הכל הושמד. בבקשה, אל תביני את עצמך, אני רוצה להישאר קיים. דבר רצינות, תקשיבי, אם את מבין, זה כאילו כמו לא רק לשרוף את עצמך, זה לשרוף, כאילו להשמיד את כל העולם, אבל אז שאת חוזרת לפה, את כבר יודעת את ה... את יודעת שזה לא באמת. את מבינה מה אני אומר בערך? בערך. עכשיו, איפה הפחד? מה הפחד? תשמע, למשל, אני אקח דוגמה לפחד, אוקיי? כשמגיע לי הפחד, פעם ממש נכנעתי לפחד ונגמר הסיפור. הייתי בורחת או שהייתי באמת נצלט, כאילו, כי עשיתי, כאילו, פחדתי מהפחד וזה עשה את זה יותר גרוע. ועכשיו, כשאני מפרקת את הפחד, אני מבינה שאין לו אחיזה בעצם בכלום. אם את מבינה, זה אין שאלה. לא צריך להעמיד פנים. אבל לא, מבינה יותר. אני מבינה יותר. לא, את מבינה. אני מבינה יותר. בסדר, יש מבינה יותר, יש מבינה. אם את מבינה, סיימנו את הסיפור. אני מבינה יותר, באמת, כאילו כי יש פחדים שבאמת כבר לא קיימים.
לי לא קיימים. פרקת אותם ואני רואה בעצם שאין זה, אבל יש משהו, יש איזה מקום שמחזיק אותי. לא מפחד בכלל, המשמעות של זה אומרת שאת בעצם לא מייחסת שום משמעות רצינית לרצונות שלך. כל מה שאי פעם רצית, כל סולם הערכים שלך נמחק ובקר. אז לא יודעת, יש, אני לא יודעת בדיוק. תביאי, בנם שלא מפחד בכלל, זה בעצם מה שאין לו סולם ערכים, שכאילו כל מה שנראה לו כטוב וכרע, מוחקים את הרשימה הזאת. כל הקניות שיש לו במוח, כל מה שהוא מפחד, כל הפחדים שיקרה לו, הוא כאילו משחרר. מצד אחד אני רוצה לוותר על דברים מסוימים, מצד שני אני לא רוצה לוותר על דברים מסוימים. אני רוצה כאילו... מפחדת לא לפחד כאילו. תראה, הפחד הוא משרת פחד. הוא משרת את מה? את הפחדים האחרים שיש לך. הוא משרת משהו, הוא גורם לך גם... לא, הוא משרת, למה? פחד תדעי לך, פחד משרת רק את הפחדים. פחד לא משרת כלום, גם זה סוג של מניפולציה. לא הבנתי את זה. הפחד, היה גם מישהו שכתב על זה משהו, שהפחד הוא נותן לך משהו. אבל פחד נותן לך פתרון לפחדים שלך. אם אין לך פחדים, לא יקרה לך שום דבר. הפחד לא נותן כלום בעצם. הפחד הוא משרת רק את הפחדים עצמם. הפחד מגן עליך מהפחדים. כאילו, מישהו בא לך מפחיד אותך, ואז את מפחדת, אז את אומרת לו מה לעשות, אז הוא מביא לך פחד אחר, ואז הוא פותח לך את הפחד הראשון, ועכשיו את בלופ של פחדים. זה כמו שמישהו אומר לך, זה כמו שמישהו שודד אותך, נגיד שיש לך כסף. מישהו בא שודד אותך, מכניס אותך למינוס, אז את אומרת לו, טוב, איך אני יוצאת מהמינוס? אז הוא אומר לך, קחי הלוואה. וכל פעם שאת רוצה לצאת מהמינוס, את צריכה לקחת ממנה עוד הלוואה. אז מה עשינו? וזה עכשיו, אבל לא בינסופי. אבל אם את אומרת, תקשיב, אני לא חייבת לך כלום, אז הוא לא יכול למכור לך יותר הלוואות. עכשיו, נגיד שהוא בא למכור לך הלוואה, ואת אומרת לו, בשביל מה אני צריכה הלוואה? הוא אומר לך, מה זאת אומרת? כדי להחזיר את ההלוואה הקודמת שלך. אז את אומרת, טוב, נכון. אבל הפחד הוא כאילו... איפה הפחד משרת? נראה דוגמה אחת שפחד משרת אצלך משהו. הפחד אתה אומר שהוא כאילו משרת את הפחדים. הוא לא נותן כלום בפועל. אם לא תפחדי, הוא לא צריך את הפחד גם כן. נכון, אז זה סוג של הגנה. הגנה ממה? הגנה מכל מיני דברים. איזה דברים? זה דוגמה אחת למשהו שפחד נותן לך בחיים. מה הוא נותן לך? נותן לי הרבה. זה אבסורד, את תכף תביני מה עובר לך במוח, זה ידים אותך. ממה את מפחדת לדוגמה? תני דוגמה. לא, נגיד איפה פחד משרת אותך? תני דוגמה אחת לפחד שמשרת אותך. למשל, אם אני צריכה להיפגש עם אנשים, אוקיי, ונוצר לי איזשהו פחד, סוג של אני מפחדת להיפגע. אז זה פחד נמצא שם. אז מה הפחד מגן עלייך, לא הבנתי? מה להיפגע. ומה הבא בלהיפגע? בארצינית. את רוצה להיפגע? לא. מפחדת להיפגע? כן. זאת אומרת שפחד מלהיפגע מגן עלייך מהפחד מלהיפגע. אם לא לך פחד מלהיפגע, גם לא יצריך פחד מלהיפגע, שישמור עליך לא להיפגע. אבל הפחד מלהיפגע, לפני שיש את הפחד מלהיפגע, יש פחד. לא נכון. מה לא נכון? זה כל הקטע. תבדקי. לא הבנתי. מה את אומרת? הפחד מלהיפגע שומר עלייך מלא להיפגע. נכון, אבל זה משפט מטופש, כי את לא רוצה להיפגע, כי את מפחדת להיפגע. טוב, מה את אומרת? הפחד מלהיפגע שומר עלייך לא להיפגע. כן. פחד מלהידרס שומר עלייך לא להידרס. אוקיי, הפחד בו שומר עלייך מהפחד. מעצמו, לא מעצמו. זה כאילו כמו שמישהו מרביץ לך ביד אחת ואומר לך, אל תדאגי, אני אשמור עלייך ביד השנייה, והוא מרביץ לך גם כן. אתה אומר לו, תקשיב, אל תרביץ לי ואל תשמור עליי. אבל את אומרת, לא, אני לא יכולה להשתחרר ממנו, אני צריכה עד שהוא יגן עליי עם ההוא שמרביץ לי. מי הוא מרביץ לך? זה הוא מרביץ לך בעצמו בכלל. אוקיי. מה את מבינה? שזה לופ. לא, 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 תביני, תסבירי את הדוגמה, כי נתתי לך דוגמה ספציפית. אוקיי. שאם אני מפחדת, זאת אומרת, הפחד מזין את הפחד, זה אותו דבר. הפחד הוא כל כך טוב, כי הוא מגן עלייך מעצמו. אני אתן לך את הדוגמה אותה. אז למה הוא... לא הבנתי, אז למה הוא... מה הוא עושה שם? לא, מאיפה זה נוצר? מה... תתאהב בו. הוא עשה לך מניפולציה והתאהב בו. מה שתאהב פחד? הוא בא אלייך, צוות אותך, וכשבא לבדוק מי צוות אותך, אז מה שהוא עשה זה ישר קפץ, אמר לך, אל תדאגי, אני אטפל בו שצוות בך, אבל מי צוות אותך? גם הוא.
אבל אז אמרתי לו, טוב, טוב, תקשיב, תשאר פה, כל פעם שמישהו יצוות אותי, תבוא, תבוא, תשמור עליי. עכשיו הוא מדי פעם, הוא בא צובט אותך, והוא אומר, אה, אבל אני שומר עליי, אל תדאגי. אני לא מבין את הדבר הזה, אבל... לא, השאלה אם את מבינה בכלל, אוקיי, זה... אני מנסה. אז אמרו לו, תקשיב, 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 אני קראתי שאתה זה שצובט אותי, אתה לא תצוות אותי יותר, ואני לא צריכה שתשמור עליי שלא יצוותו אותי. נכון? אבל אם בעצם הלבשתי הרבה דברים על... את מסוגלת לדמיין מישהו, תדמייני מישהו, מישהו, בן אדם, שיש לו גוף גדול, יד אחת הוא נותן לך מכה, ביד השנייה הוא שם לך את התרופה. אבל זה אותו אחד. ואני אומר לך, מה הקשר שלך איתו? ואת אומרת, אני אומר לך, מה הקשר שלך איתו? את אומרת, מה זאת אומרת? הוא מגן עליי. אני אומר לך, ממי הוא מגן עליך? את אומרת, הוא שמרביץ לי. אבל מי מרביץ לך? הוא הרבה מרביץ לך. עכשיו, זה נראה לך אבסורד, נכון? נכון. אבל תבדקי את הפחד עצמו. בואי ניקח דוגמה לפחד ספציפי. נגיד, הפחד להיפגע. ומה הוא מגן עליך? נגיד, תן לך דוגמה. נגיד, שאת רואה אש, יש לך פחד לא ליפול לאש, נכון? תני לי על דוגמה שאת מזדהה איתה, ברוך השם. איזה פחד את אומרת, וואלה, זה טוב שיש את הפחד הזה שיגן עליי. תני לי דוגמה לפחד שאת לא רוצה להיפטר ממנו, כי את חושבת שיש בו דברים טובים. את אומרת, הוא מגן עליי. נגיד אם להיפגע. פחד להיפגע שומר עלייך, ומה הוא שומר עלייך? מלהיפגע. בואי נתמל את זה. הפחד להיפגע שומר עליי מלהיפגע. בואי תנסי להבין כמה מטופש מה שאמרת. לא, תביני, את לא יחידה, זה כולם אותו דבר. רק אם תביני את זה, זה ידעים אותך. אני תסתכלי, תראי. פחד להיפגע שומר לא להיפגע, נכון? עכשיו תקשיבי, אני אשאל אותך שאלה. אוקיי, מה זה אומר שומר עליי לא להיפגע? זאת אומרת, אני יכולה להיפגע, ואני לא רוצה להיפגע, ואז, תקשיבי, אם את יכולה להיפגע, ואת לא רוצה להיפגע, אז מה את צריכה שישמור עלייך לא להיפגע? פחד להיפגע. לא. לשמור עליי, אוקיי. יש, אני יכולה להיפגע, ואני לא רוצה להיפגע. Okay. כאשר את יכולה להיפגע ואת לא רוצה להיפגע, באותו שנייה נוצר לך גם העונש וגם החטא וגם עונשו. באותו שנייה נוצר לך, אני מפחדת להיפגע, אז הפחד להיפגע ישמור עליי מזה שאני, כדי שאני לא ייפגע, כי אני מפחדת להיפגע. את מבינה מה אני אומר? בערך. מה את מבינה? עוד פעם, אם לא היה לך את הפחד להיפגע, אז גם לא יצריך את הפחד. אם לא הלך פחד להיפגע, אז לא היית מפחדת להיפגע, ואז לא היית אומרת, אני צריכה את הפחד להיפגע שישמור עלינו להיפגע. זה עדיין יושב על משהו, זה לא סתם איזה המצאה של פחד, זה יושב על משהו, זה יושב על משהו. סתם שאני בדרך, אבל את קודם אמרת, אני מבינה שהפחדים שלי הם נשענים על כלום. תראי פתאום את אומרת, לא, זה לא כלום, בטוח שיש פה משהו. שמה לב, את קודם אמרת, יצא בהצהרה, אני מבינה שהפחדים האלה נשענים על כלום. אמרת על חלק, אבל את אמרת באופן גורף. נגיד הפחד להיפגע, מי אמר לך? ולא יושב על כלום. אולי מחרב שום דבר, אולי זה דבר הכי מטופש ששמעתי פעם, זה פחד להיפגע. כי אם לא תפחדי להיפגע, אם תגידי, אני לא מפחדת להיפגע, נגיד שתגידי, אני לא מפחדת להיפגע, ובאמת לא תפחדי להיפגע, אז אם את צריכה את הפחד להיפגע שישמור עלייך לא להיפגע? תקשיבי, אם יש במוח פה פחד להיפגע, ונמחק אותו, ב-100% מחקנו אותו. האם את צריכה את הפחד מלהיפגע, שישמור עלייך לא להיפגע? לא. למה לא? כי אז לא אכפת לי להיפגע, וזה לא... זאת אומרת שלמה את צריכה את הפחד מלהיפגע, שישמור עלייך לא להיפגע? רק יש לך את הפחד להיפגע. נכון. אז מה זה אומר? זה אומר בשביל ש... לפי מה שאני הבנתי, בשביל לוותר על הפחד הזה, אני צריכה להבין שאני באה להיפגע. נכון. ולמה את לא רוצה להיפגע? את מפחדת להיפגע. ויש לי בעיה להיפגע, אז הפחד. מה קורה? ואז את לא רוצה להיפגע, ואת צריך מישהו שישמור עליך מזה שאת לא רוצה להיפגע, ואז בא הפחד להיפגע ששומע לך כדי לא להיפגע. ולמה את לא רוצה להיפגע מלכתחילה? הפחד מלהיפגע שומר על הרצון שלך. נכון, לא
לא רוצה להרגיש רע. כן, אבל למה את חושבת שלהיפגע זה רע? כי להיפגע זה רע. אז תסבלי. איזה תשובה מטופשת זאת? למה פגעתי להיפגע זה רע? כי להיפגע זה רע. אוקיי. איזה תשובה זאת? אוקיי, בסדר. למה זה רע? כי כשנפגעתי זה עשה לי רע. כאילו, לפרק לך את זה? זאת הסיבה? או בגלל שאת חושבת שאם תיפגע פעם זה סלב רע? כי אני חושבת שאם אני אפגע... את חושבת שאם תיפגע זה סלב רע? אם אני אפגע עוד פעם, זה יחזיר אותי לתחושות שהיו לי פעם. אוקיי? חייב להחזיר אותך לתחושותיהם? לא יודעת אם חייב, זה מחזיר אותי הרבה פעם. אין לך בחירה. לא יכולה להגיד, אני בוחרת לא להיפגע פעם. יש לי בחירה. אז פתאום, אתה בעיה, אז אין לך, את לא צריכה לתחושות שאני אפגע. לא, לא, בדברים מסוימים. בדברים מסוימים. בדברים אחרים, הפחד מהפגיעה יותר גדול. ואז אני מרגישה ש... למה? תני דוגמה. לא נגבלה שם. תני דוגמה, איפה? תראי, את אמרת שאת הגעת לסוג של מבוי סתום. איפה מבוי סתום? איפה? הפחד להיפגע נגיד. איפה הגעת במבוי סתום? למה את מפחדת להיפגע? מה יקרה? שתרגישי רע? זה כן, זה הרבה יותר מזה. ממה? זה הרבה יותר מסתם להרגיש רע. זה כאילו ש... תרגיש באמת רע. זה מעבר לזה. זה גיהנום. אוקיי, את מפחדת מגיהנום? כן, מפחדת. למה? לא נראה לי נחמד שם. לא, אל תחדשי אותי, את עצמך. אותי לא, את לא מחדשת, את עצמך. נו מה, תהיי בגיהנום וזה מאוד לא נחמד. למה? כי זה... כי אלוהים אמר לך, אם תעשי רע, תיכנסי לגיהנום. אמר טוב, אם הוא אמר, כנראה שהוא גיהנום מדבר. שם יש חוסר שקט הכי גדול. בוא נלך לפחד הכי גדול. אז יהיה לך חוסר שקט הכי גדול, מה הבעיה? אני אשתגע. אז תשתגע. לא, אני לא יכולה להשתגע. אתה יכול לעשות לעצמך? לא יכולה לעשות לעצמך. ואת לא משוגעת עכשיו. אני חושבת שהיא לא משוגעת. אז תשתגעי, מה אכפת לך? לא, נו, מה, נו, באמת, מה? נו, באמת, לא, זה לא, זה מחויב, זה, תראה, זה אין אפשר. אני אומרת לך את האמת, אני מפחד להשתגע. אני מפחד להשתגע? מפחדת. אוקיי, את האמת, אני הבנתי אותך. עכשיו שאלתי למה. רגע, את מפחד להשתגע? כן. אוקיי, אני מבין שאת מפחדת להשתגע, כי את לא רוצה להשתגע, כי את חושבת שזה מאוד גרוע להשתגע. הבנתי אותך? לא צריך עוד פעם לחזור לי עוד מעט, כן, נפחד להשתגע, אוקיי? עכשיו אני שואל למה, תני לי תשובה אחרת. למה? כי אבא שלך אמר לך, אני מבקש שלא להשתגעי? לא, כי... נו, עכשיו עוד פעם נכנסת... למה? רגע. רגע, זה סוג של מבוי סתום. זה סוג של מבוי סתום. את מפחדת לחשוב בכיוון הזה, כי את לא רוצה. את אומרת, לא, לא. אני לא רוצה לחשוב על האופציה הזאת בכלל. אז זה בדיוק פה הפתרון. מה אני זוכר? זה הפתרון. אני לא רואה שום פתרון פה. הוא מסתתר מאחורי ה... אני בשום פנים אופן לא מוכן להשתגע. תקשיב, את הגעת ל... אני לא רוצה את זה כי זה יגרום לי ככה, כי זה יגרום לי ככה, כי זה יגרום לי ככה, כי זה יגרום לי להשתגע. אז אני אומר לך, טוב, מה אכפת לא להשתגע? לא, אני לא... לא יכולה. למה לא יכולה? אז אני אומר לך שהפתרון לבעיה שלך מסתתר מאחורי, אני לא מוכנה לחשוב על זה. אבל לא הייתי לחשוב על זה אם יש פחד כזה. הנה, אנחנו חושבים עליו עכשיו, ביחד. עד מה הפחד שלך? לא להשתגע בסוף? שתגיד לחוסר שקט נפשי מוחלט ותשתגע? כן. אז מה יקרה? זה המקום הכי גרוע מבחינתי. אז מה יקרה? אני כאילו, זה יהיה סבל שאני רוצה רק להפסיק אותו. שאני, זהו. אז תפסיקי אותו. לא, לא רוצה להפסיק אותו. אז מה הבעיה? את לא רוצה להפסיק אותו. אני לא רוצה לסבול. את לא רוצה לסבול בסבל שלא תרצי להפסיק אותו. אם את לא רוצה להפסיק אותו, כנראה שהוא עושה לך טוב, נכון? אז למה את לא רוצה להגיע לשם? אתה משגע אותי. אמרת שגם תסבלי, את לא רוצה להפסיק את הסבל. אני לא רוצה לסבול, כאילו אני מוכנה לסבול שאני יודעת שיש איזה פתרון. אבל אם אני הולכת לסבול ואני לא יודעת שאם יש פתרון, אז זה לא מתאים לי. למה לא? כי ואם אין פתרון זה אומר שאני אסבול לאורך זמן? כן, לא, לא לאורך זמן, הנצח. נו, באמת. זה המקום שאתם... תגידי, אני אראה לך צופק. כאילו אנחנו צוחקים וזה, אבל זה המקום שאתם מפחיד אותי. נו, למה? כי זה מפחיד, זה לא רוצה... למה זה מפחיד אותי? כי זה מפחיד אותי. איזה תשובות אלך? זה כאילו כמו מישהו מרביץ לך, למה אתה מרביץ לי? כי אני רוצה להרביץ לך, אבל למה אתה רוצה להרביץ לי? איזו שאלה זאת, כי אני רוצה להרביץ לך. אולי אני לא יודעת להתבונן מעבר
זה. אולי אני אנחנו באמת... ביחד. אני לא יודעת להתבונן מעבר לזה. אין אפשרות להתבונן מעבר לזה? לא, אני לא אומרת, אני לא אומרת שאין אפשרות. את חושבת, אוקיי, ואת חושבת שיש אפשרות להתבונן מעבר לזה? כן. אם היית חושבת שש... אם היית חושבת שזה דבר מוגמר ונגמר... אז גם השאלה. אם היית אומרת, אני חייבת לפחד להשתגע, אין איזה פתרון, וזה נגמר הסיפור. ואז אומרת, טוב, אני חייבת לסבול. אוקיי, אז בוא נעבור את ה... כי אם את בטוחה ב-100%, אני חייבת לפחד להשתגע, ולא משנה מה יקרה, אני לא יכולה להבין למה אני מפחד להשתגע. אני מפחד להשתגע כי אני מפחד להשתגע וזהו. מסקנה, את חייבת לחיות עם זה. למה יש? אבל את לא באמת חושבת שאת חייבת לפחד. לא. לא, לא חושבת, ולא יודעת איך להתקדם. אנסים להבין. נכון. אז אל תהיי לי ילדה, ותגידי, למה את מפחד להשתגע? כאילו, תביאי משהו על זה, כי אם אני אשתגע אז. דרך אגב, בכל שלב, את יכולה לסיים את הלופ הזה, על ידי שאת אומרת, וואלה, לא מפחד להשתגע. זה גם כן תשובה. או לא יודעת אם אני מפחדת להשתגע, זה גם כן דרך מילות מלוק. יש, אני מפחדת להשתגע. מה זה אומר? מחויב שאני מפחד להשתגע. יש, אני לא מפחדת להשתגע, שזה עכשיו אני שואלת לך, מחויב שאני לא מפחדת להשתגע. אז זה גם כן סוג של פחד. ויש, לא יודעת, לא יודע, אני לא יודעת, לא יודעת כלום, וזה נגמר אז שאלות. אוקיי. אבל אם את חובה אותו. אני רק בא להגיד לך, פחד להשתגע זה בעצם נקרא מחויב, זאת אומרת, להשתגע מחויב שזה רע. אני מפחד להשתגע פירושו, בעיניי להשתגע זה רק רע, מחויב שזה רע. זה נקרא פחד להשתגע. השאלה היא, האם באמת זאת האמת? האם באמת להשתגע זה מחויב שזה רע? אולי הדבר הכי טוב שיקרה לך בחיים פעם אחת זה שתשתגעי. אבל על אמת, לא חצי. אוקיי, אז מה יש מאחורי להשתגע הזה? מה יש מאחורי? זה מפחדת. זה לא דבר מוגדר. זה לא דבר מוגדר. מה לא מוגדר? לא מוגדר. מה לא מוגדר? זה לא מוגדר? רגע, זה לא מוגדר? אני הבנתי. עכשיו שאלתי מה לא מוגדר. תקלטי אותך, בן אדם, לא ילד, מפחד במשהו שהוא לא יודע למה. אולי את רוצה לשאול את אמא שלך, לחבר טלפוני. אמא, למה אני מפחדת? אני לא יודעת, גם אני מפחדת. אני לא יודעת. תקשיב, אני באמת לא יודעת. מה את, אוקיי. יש, אוקיי, תקשיב. מה, מגיל אפס אף שנולדת, אמרת, אני מפחדת להשתגע. איך שנולדת, אמרת, טוב, רק שאני לא אשתגע. למה אני מפחדת להשתגע, נכון? זאת השאלה? מה יש מאחורה? מה יש מאחורה? לא יודעת. לא יודעת. מה אתה רוצה שאני אמציא לך דברים? אולי, אולי מאחורי הפחד להשתגע יש הפרעה נפשית, שיגעון. נכון, אולי. זאת אומרת, אולי הפחד הכי גדול שלך כבר מתממש כרגע. שזה אומר. הרי מה אמרת? אני מפחדת להשתגע ולהגיע למצב שאני אסבול לנצח בלי שיש פתרון, נכון? נכון. אבל זה בדיוק מה שקרה לך. השתגעת, ועכשיו אני מפחדת להשתגע, ואין פתרון, את סובלת לנצח. כאילו, מה שפחדת שיקרה לך, זה מה שקורה לך עכשיו. כי מה את אומרת בעצם? יש לי פחד להשתגע, הוא מלווה אותי, ואין לו פתרון, אני סובלת לנצח, ואני לא יודעת למה. זה נקרא שהמגורה מכל יתממש. אז כבר מה שאת מפחדת שיקרה לך, כבר קורה לך כרגע. אני לא מרגישה שזה קורה, אני מרגישה כאילו שעדיין יש לי איזו בחירה במקום הזה. אז תסבירי לי, בחירה אם יש לי לפחד או לא? טוב, אני לא מרגישה שאין פתרון, אולי נמצא פתרון. בוא נגיד שאם אתה אומר שאני כבר כאילו עכשיו, זה כבר התממש ואני משוגעת, אז אני משוגעת אבל חלקי. אז החלקי הוא דרך שהוא מחזיק אותי. אתה מבין מה אני אומרת? אבל כדי לסבול, את חייבת להיות משוגעת חלקית. זה הבעיה שלך, שהפחד שלך יתממש באמצע. אם תשתגעי לגמרי, לא תהיה שום שאלה. מה זה אומר עבורך להשתגע? בואי נתחיל מהתחלה, מה זה להשתגע? את נגיד אומרת, אני מפחד להשתגע, מה זה אומר להשתגע? אוקיי, להשתגע...
בוא נפרק את זה. אוקיי, מה זה אומר להשתגע? להשתגע, להשתגע מבחינתי זה לא, זה, זה לא משהו שיש לי... זאת אומרת, זה משהו ש... בתובנה שלי, בדעת שלי עכשיו, אני מרגישה שיגעון. מרגישה חוסר שקט, מרגישה שאני לא יודעת... תקשיב, שאני מסביר לך ברגע, אני מפחד להשתגע. איך מתקדמים? מה זה להשתגע? לבית השפיות. מה זה שפיות? מה ההגדרה של שפיות בינך? מה מוגדר בינך כשפוי ולא שפוי? אדם שדפק את הראש בקיר, מוגדר בינך כלא שפוי? כן. למה? מה זה שפוי? שפוי, אני לא יודעת. אה, הוא שפוי. מה הוא שפוי? מי החליט שהוא שפוי והוא לא שפוי? אני לא אדבר על אחרים, מה זה שפוי לא שפוי, אני אדבר על עצמי. מה זה בעיניי להשתגע? בשבילי, מה זה כשאני... תתחיל ללכת על הרצפה נגיד? לא, כאילו זה לא דברים כאלה, אני יכולה לקפוץ, אני יכולה ללכת על הרצפה ויהיה לי סבבה, זה לא שיגעון מבחינתי. זה השיגעון גם משתנה, ההגדרות של שיגעון... מה הכוונה להשתגע? להרגיש לא טוב, ומה זה להרגיש לא טוב? אתה שואל אותי ואני לא יודעת איך להסתגע. אז למה את מגדירה את זה כלהשתגע? אז אל תגדיר את זה כדי להשתגע, תגדיר, אני פחדת להרגיש מאוד לא טוב, אל תגדיר, מה זה קשור להשתגע? אבל כי יש קשר, יש קשר, כי למשל החוסר שקט שאני חווה... ומה את מפחדת, מלא להיות שפויה או מחוסר שקט כדי חווה? החוסר שקט שאני חווה, זה סוג של שיגעון מבחינתי, בסופו של דבר אני מרגישה לא טוב, אז זה כן מתחבר אחד לשני. אבל כשאני שואל אותך מה את מפחדת, אל תגידי מי להשתגע, תגידי אני מפחד מהחוסר שקט. אני מפחדת להשתגע מבחינתי, זה לא לדעת מה אני רוצה מעצמי. לא יודעת מה לעשות, לא יודעת מה, איפה להיות. זה שיגעון מבחינתי. שזה מתחבר באופן ישיר לחוסר שקט. לא יודעת ללכת לפה, ללכת לעשות את זה. אני לא יכולה, לא יכולה להסביר את זה. זה חוסר מנוחה, זה... רגע, זה מבחינתך להשתגע, זה מטרה אחרת בכלל. זה מבחינתי להשתגע. להשתגע זה להגיע למצב שאת לא יודעת לקבל החלטות? כן. גם. זה להיות בחוסר... למה הקיר הזה עומד פה ולא זז? כולו זה להחליט לאיפה. עד שלא הזיז אותו, לא הזוז. מה את חושבת שיקרה לך אם לא תדעי מה להחליט? מה את חושבת זה ברציונל? מה יקרה לך אם לא תדעי מה להחליט? אם בשני... אם ברגע אחד תרצי לזוז על שני מקומות שונים בו זמנית, מה לדעתי יקרה? זה הפחד שלך. כן. בואי נדבר על זה, מה יקרה לדעתך? אם 50.00001 תרצי משהו, זה עדיין את לא משוגעת. את יודעת מה את רוצה, נכון? כן. אולי קשה לך לזהות את זה, אבל את בסוף תחליטי. כי יש 0.1 שאת רוצה, ופה מינוס, פה 49.999, פה 50.01, נכון? עכשיו בואי נניח, זה את מפחדת שזה יקרה? כן. לא, זה הפחד? אם יש לך פה 51 ופה 49. לא, אני מפחד שאני אגיע למצב שאני ממש... של ה-50-50? כן. אוקיי, בואי נגיד שאת מגיעה למצב של 50-50. לדוגמה, נגיד שאת עומדת מול המקרר, ואת לא יודעת אם לפתוח אותו, או להשאיר אותו סגור. מה לדעתך יקרה? אני חייבת לבחור צד. לא נכון. למה לא נכון? כי הצד שכבר בחרו לך אותו. הצד הקיים. שזה? מה שקיים כרגע, אם הדלת סגורה, סגורה, הדלת פתוחה, פתוחה. את לא באמת צריכה לבחור, את צריכה לבחור רק כשאת רוצה לשנות. אבל אם אני רוצה כל הזמן לשנות? רגע, לא, את רוצה לשנות רק שיש לה 51%. אם את מגיעה למצב שיש לה 50-50, אז ברמה הפורמלית, את לא, לא בהכרח שזה כך, אבל ברמה הפורמלית, אז המצב נשאר איכשהו. נגיד שאת יושבת בכיסא, ואת אומרת לעצמך, אוקיי, אני לא יודעת אם לקום, או לשבת, דוגמה, ונגיד שזה 50-50, אז מה יקרה? מה שקורה. נכון. אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? מה הבעיה? רצון. אבל איפה הבעיה שלך? מה את מפחדת? שלא תדעי מה להחליט, אז תשאירי במצב הקיים. ואז? לכמה זמן? עד שידחפו אותך. מה... מה הבעיה בזה? לא הבנתי את זה בכלל. מה לא הבנת? יש רצון, אנחנו מונעים מרצונות. מה את מפחדת? אבל לא, לא נכון, אנחנו לא מונעים מרצונות, אנחנו מונעים מרצונות שמתגברים על רצונות אחרים. אבל אם הרצונות הגיעו להשתוות, אז אין שום שאלה.
זה לא עונה להגדרה שלי של שיגעון. מה את מפחדת? מה את מפחדת? שאני לא יודע מה, מה נכון ומה לא נכון. מה לעשות, מה לא לעשות. אני לא אתכה להסביר לך את זה. אני באמת לא אתכה להסביר לך את זה. אתה לקחת אותי עכשיו לשורש של השיגעון, שעכשיו אתה אומר לי תפרקי אותו ואין לי מושג בכלל מה הוא. מה שאת מגדירה כשיגעון. מה שאני, מה שאני... לא, בסדר, זה גם לא אומר שזה שיגעון בכלל. אולי זה המצב הכי נפשי, הבריא הכי נפשי שהיית בו, שתהי בו אי פעם. אוקיי, ולמה אתה... יש משפט לרבי נחמן, שאומר שעל ידי התבודדות, בן אדם שיעשה מספיק זמן התבודדות, קודם כל הוא אומר שהוא יכול להשתגע בדרך, כי אז כל המלחמות שיש בעולם, במקום שיהיו בטלוויזיה, נמצא בתוך הראש שלו. כל מלחמות ההיסטוריה שקרים, ואפילו מלחמות הדינוזאורים שקרו ושעוד לא קרו, מלחמת העולם העשירית, מלחמת הכוכבים, הכל מתרחש לו בראש. גם הסכמי השלום, אבל גם המלחמות, הכל מתרחש לו בראש ויכול להתחרפן אם הוא יהיה לבד. למה? כי הוא אומר, אם אתה נמצא עם אנשים, אז יש לך איזה כעס, אתה מאשים מישהו אחר. אבל אם אתה לבד, אתה יכול, פתאום, כל הברדק שיש בעולם, אתה מגלה שהוא בתוכך בכלל, ואז עכשיו אתה באמת בבעיה. אבל הוא אומר, אבל אם תשב עד הסוף, אתה יכול להגיע למצב שמרוב התבודדות, הוא אומר את זה במקומות שונים, אבל הוא אומר, מרוב התבודדות אתה יכול להגיע למצב שלא תדע מה אתה רוצה, הוא כותב את זה, שלא ידע מה הוא רוצה, עד שאתה כאילו תתחיל כזה לצעוק, תקשור אותי כי אני נהיה משהו אחר. כי אתה כאילו מרגיש שאתה כאילו הופך נעלם כזה, או משהו כזה, okay. ואז קורה לך הטרנספורמציה של הדבר הטוב ביותר שקרה לכם פעם, עד כה, שאז הדבר הופכת לדבר שנקרא רצון אין סוף. מה זה רצון אין סוף? רצון לא מוגדר. שואלים לך, מה את רוצה? מבחינתך, את רוצה את הכל בו זמנית באופן שווה. אז הכל, ואז שום דבר הוא לא, הוא לא, לא כרצונך. את מגיעה למצב שכל מה שקורה את רוצה אותו בסטרימינג. אוקיי, אז זה למשל? בדרך לשם, את צריכה לעבור סוג של מוות ולדם מחדש כבר. אוקיי, אז זה סוג של הגדרת השיגעון שלי, שבאמת כאילו כל הכאוס, ברגע שאני אהיה עם עצמי באופן מוחלט, יש שם משהו שאני לא יכולה לשאת. ואין לי משהו מוגדר לדבר הזה. שמה? שאם אני אהיה עם עצמי באופן מוחלט, אוקיי? כאילו, בלי השחות דעת. בלי השחות דעת, זה יהיה... משהו שאני לא יכולה לשאת. עכשיו אתה שואל אותי, מה את לא יכולה לשאת? אין לי מושג. משהו שאני לא יכולה לשאת. ואני לא רוצה להגיע אליו. אם זה לך כך את התודעה שלך, זה כמו שאת בת אפס. שאת בת אפס, מה לך עשה חודש? אבל שנייה. עוד לא נוצרו. נכון, אבל מה שבעצם, למה אני, עכשיו אני מבינה, למה אני בחוסר שקט? כי בגלל שאני מפחדת מהתהליך הפנימי הזה, אני נאחזת ברצונות כל הזמן. ימין השמאל, ימין השמאל, מזגזגת ככה ומתחרפנת רק מהדברים האלה, רק בשביל לא להיכנס לבפנים. אני רוצה באמת איך לעשות את זה. איך לעשות את זה. תסביר יותר טוב מה שאמרת. עכשיו, אני לא יכולה לעשות את זה כשאתה אומר לי, לדוגמה, תעשי את זה ככה ביום יום, אי אפשר. יש מלא שיחות דעת. אני בורחת, אני מהנטייה שלי, ישר אני בורחת. איך אני עושה את זה עם עצמי? קודם כל תסבירי מה אמרת. אמרת שהסיבה שאת לא עושה משהו אחד זה כי מפחד מדבר אחר. תסבירי. מה הדבר? תסבירי עוד פעם. כאילו להתבונן, אני הבנתי את זה. אמרת, אני נאחזת ברצונות. בשביל לא להתבונן, באמת, לא להיות באמת. באיזה אמת? באמת. אני לא יודעת איזה אמת, לא הייתי באף פעם. ואיך זה הרצונות עוזרים לך? בריחה. תסבירי את זה. אני בורחת. איך את חובה את זה? מה את חובה? איפה את חובה שהרצון עוזר לך לברוח, או גורם לך לברוח, או מה שזה לא יהיה? אני פשוט לא מתמודדת. עם מה? עם המקום הזה. עם איזה מקום? עם המקום הזה של של ההתבוננות הפנימית או משהו כזה. נשמע פלצני קצת? לא. אוקיי. של... איפה את חובה את זה פרקטית? אני חובה את זה כל הזמן. לא, כי קודם אמרתי לך, תחקרי את הרצונות. אמרת, לא יכולה. עכשיו את אומרת שהסיבה שאת נאחזת ברצונות האלה בכלל... בגלל שאת מפחדת משהו אחר. נכון. תפתחי, תסביר את זה, זה בשבילך. אני יכול לספר לך מה עובר לך במוח, אבל תסביר את זה שזה יבוא מתוכך. יש איזו נקודה, אני, הפחד הכי גדול שלי, אני חושבת שזה להיות עם עצמי, לבד, בשקט. להיות כאילו
בפאוז, במיוט, בלי לברוח לפה ימינה שמאלה. ואני נאחזת, ואני לא יודעת... אז את קמה בבוקר, וכדי לא להיות עם עצמך יותר טוב, מה אני רוצה? ישר אני קופצת... טוב, מה רוצה? מה אני רוצה? כן, מה? ואם את לא רוצה כלום? אני חייבת לאחז במשהו. בואי נדבר על זה. אוקיי. תסביר לי את ההבדל בין הלא רוצה כלום לבין החייבת לרצות משהו ומסתחררת מהרצונות. מה זאת אומרת להסביר את הלא רוצה כלום? תנסי להתבונן במקום שבו את לא מוכנה לא לרצות כלום, ואת אומרת, אם אני לא ארצה כלום, אני צריך להיות עם עצמי. Okay. או משהו כזה, ולכן לא יודעת, כאילו איפה תנסי להסביר יותר טוב את ההאחזות ברצונות. איפה זה משרת אותך יותר ההאחזות ברצונות? איפה את חווה את זה? מה... קשה לי להסביר את זה. תנסי. קשה לי להסביר את זה. תקשיבי, כל מה שעובר עלייך עבר על אחרים לפנייך. אוקיי, תסבירי. יש את הקטע של האבסורד, שגם אני חווית אותו. האבסורד שאתה אומר, אם כל מה שאני רוצה יהיה, גם אז אני ארגיש רע. זה כאילו, אתה לא מסוגל לא לעשות כלום. כאילו, זה יכול להיות דבר הכי פשוט. כמה כסף אתה רוצה? כך. כמה זה אתה רוצה? כך. אוקיי, סיימת? אתה יכול לשבת בנחת להירגע? לא יכול. צריך רב לזוז. נכון. מה זה? אבא טלוויזיה, משהו יפה, שמישהו שחוקר נמרים, רצה לצלם את הנמר טורף. אז הוא עקב אחרי איזה נמר, ואז... הוא בא בבוקר, אמר, אני עכשיו, היום אני חושב שהנמר הזה רעב, הוא ראה גם שהנמר רעב, הוא עקב אחרי הנמר, ראה שהנמר לא טרף, אמר, טוב, עכשיו אני אשב עליו עד שהוא מרוב רעב יקום ויתרוף. הנמר מתיישב ככה, עכשיו אני אגיד ל-10 בבוקר, הנמר מתיישב פה, הוא עם הרכב פה מחכה מתי הנמר ילך לצוד, ואומרים בלך, אם אומרים הכל. עובר עוד שעה, עוד שעה, עוד שעה, הנמר יושב, מתבונן. עוד שעה, עוד שעה, עוד שעה, עד הלילה, עד 12 בלילה, הנמר לא זז מהמקום, ולא זז מהמקום. עכשיו, מה קורה? שרואים את הדבר השפועה שיפה. כי הנמר מבחינתו יושב במקום ולא זז. אבל הבן אדם, מה זה מתחרפן? כאילו, מה אני אעשה פה עכשיו? כאילו, מה אני אעשה עם עצמי 12 שעות? להסתכל על הנמר שהוא לא זז? אז הוא מתחיל לפרק את הרכב, להרכיב אותו מחדש, לעשות לו סיפורים, לצאת לו כמו וידאו, תראה את הנמר, יושב, מסתכל. כמו נגיד חתול, נכון? יושב, מסתכל. זהו. איך, מה זה? מה זה? ומה הוא עושה כשהוא מסיים להסתכל? הוא ממשיך להסתכל. אוכל משהו וחוזר לשבת. זה. לא, אבל בתוכך לי יש מנגנון. אבל בתוכך יש מנגנון שכאילו שכל הזמן מפעיל. שמה? שאין אותו בבעלי חיים? שהוא מפחד, לא. גם בבעלי חיים יש לו רצון. לא משנה, אני מביא רק בדימוי. אני גם יכול להגיד לך אבן, תראי פה 100 שנה לא זזה. בסדר? למה את לא יכולה לשתוק? שתיקי, תהי אבן. מה שאני בא להגיד שהרצונות, שזה הדברים היותר עמוקים שיש אותם בספר הזה, להיות אלוהים, שהרצונות בסופו של דבר משרתים את הקיום שלך. כי אם יחדלו לך רצונותייך, חדל קיומך. התחושה של אני קיימת נמחקת, כאילו עשו לך דילית, תראי. אוקיי. הרצונות שלך משרתים לך את הקיום, אלא מה? שהרצונות... אז איך זה שהסתדרת עם הרצונות האלה ככה בשנים? ופתאום לא. לפעמים אתה מתעייף גם מעצמך, לא? לפעמים אתה רץ, זאת אומרת, נמאס לי מעצמי כבר. עכשיו, מה שקורה עם הרצונות, שאת רוצה רצונות מנוגדים. כי אם תרצי משהו אחד... לא תהיה בעיה. לא, כן, גם לא תהיה בעיה, כי אז או שתשיגי אותו ונגמר המשחק, או שלא תשיגי אותו וגם נגמר המשחק. עכשיו, כדי שהמשחק ימשיך לנצח, לכן תמיד שולחים אותך לשתי מטרות הפוכות. כדי שרוב שלא מהיקש, תמיד ילך עוד סיבוב, שזה אפילו לא ייגמר. כן. עכשיו, מרוב שאני בקונפליקט הזה של רוצה את הדבר והיפוכו, אני כבר לא רוצה כלום. אני רוצה שקט. לא, אז אל תגידי לא רוצה כלום. לא, אני לא רוצה... אתה רוצה שקט. נכון, אבל לא רוצה את הדברים שאני מכירה. אבל מצד שני, למזל איך הגרוע, את גם לא באמת רוצה שקט, כי את מפחדת שאם אין לך שקט, את תעלמי או משהו כזה. אני רוצה לא באופן... אל תשתגעי אם אין לך שקט. אני רוצה עם פחד, אבל... אז מה שאני בא להגיד, את לא, את אומרת, מרוב קונפליקט אני לא רוצה כלום, אני רוצה שקט, אבל גם את השקט את לא רוצה, אם את רוצה את מקבלת אותו. את גם רוצה את השקט וגם רוצה את הרעש. נו, אז מה יהיה? אז מה עושים? איך עושים סדר ובלגן? אז אני מסביר לך, תיכנסי פנימה, מה עומד מאחורי הפחד, מה הדבר הכי גדול שאת מפחדת שיקרה לך? אמרת להיות עם עצמי, נכון? כן.
כן, כאילו, אבל כן, להבט הקיום של... ותנסי להסביר עוד פעם, איפה את חושבת שהרצונות, שאת משתמשת ברצונות כדי לברוח ממשהו? תסביר את זה בשבילך, שאת תביני את זה. אני משתמשת ברצונות לברוח מכל דבר, כל הזמן. להבין לך דוגמה, איפה את לדוגמה חובה שאת משחקת את המשחק של הרצונות או את אומרת אני רוצה ככה או ככה כדי לברוח בך ממשהו אחר? לא יודעת, זה רק עכשיו, כאילו ההסתכלות קצת שונה, בדרך כלל אני נתונה יותר לרצונות. לא, אני בדרך כלל מסתכלת על הרצונות עצמה ואת לא רואה את זה בחוץ. עכשיו פתאום את אומרת, רגע, כל המשחק הזה עם הרצונות הוא בכלל כדי לפתור בעיה אחרת. בעיה אחרת, זה נקרא לפתור רצון אחר, כי בלי רצון אין שום בעיה. את מבינה כאילו את הקטע, את משתמשת ברצונות כדי בגלל שיש לך רצון אחר בכלל. אז מה, מה הרצון הזה? תנסי להגדיר אותו, מה הרצון? הרצון הזה שאני משתמשת ברצונות. איזה רצון מניע את הרצונות שלך? זה דברים יפהפיים, תקשיבי, אנשים לא חושבים על זה בחיים שלי אפילו פעם אחת. איזה רצון מניע את הרצונות שלי? או למה יש לי רצונות? או למה אני רוצה שיהיה לי רצונות? זה כאילו דברים ששאלה לא נכנסים משם. זה כאילו לחקור מאיפה באים הרצונות. אני חושב שאני מעבד את עצמי במקומות האלה. זה המקומות שאני הכי מפחדת מהם. למה? כי זה לא נגמר. עד שאת מגיע לסוף, את אומרת, לא נגמר. חפרת, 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 חפרת הרצון. בסוף הגעת לשאלה הנכונה, מאיפה בא הרצון עצמו? איי, תקשיב, זה לא נגמר. מה לא נגמר? הגעת עוד שתי דקות מסיימים את המהלך. את מבינה? את כאילו, את נכנסת לשאלה היותר פנימית, ואת אומרת, זה לא נגמר. למה זה לא נגמר? הנה, כבר נכנסנו פנימה. מאיפה באים הרצונות האלה? את אומרת, מאיזה רצון אחר. נכון. איזה רצון? הרצון של קיום, נראה לי. אין נראה לי, תנסי להתבונן. זה רצון של קיום. של קיום, להיות קיים. למה את חושבת שבלי רצון לא תהיה קיימת? אתה יודע, אני יכולה להסתכל סביב איך מה קורה לדעת. זה מה שאני מכירה, לחיות זה לצות, כאילו, זה העניין. שנולדת, לא נולדת, שנולדת, היית בו סטטוס של מת או של חיה? חיה ורוצה. רוצה דברים. שנולדת בשנייה הראשונה שנולדת, את נולדת נפל? לא. נולדת תינוק חי. נו. אבל איך חי אם אין לך רצונות? איך שנולדת לך רצונות? חושבת שכן. מה רצית? רציתי אוכל? רציתי ילדים? בשנייה שנולדת כבר רצית? איך שנה? בשנייה. לא זוכרת. אני לא זוכרת. אבל זה הרצון הראשון שלך, את לא זוכרת הרצון הראשון? האם באמת אתה לא יכול להיות קיים בלי רצונות? הקיר הזה קיים? בשכל שלי. הקיר הזה קיים? קיים. יש לו רצונות? אולי. הוא קיים? כן, אולי הקיר השני יודע את הרצונות שלו. אוקיי, אז למה את אומרת שהוא אולי יש לו רצונות? יכול להיות שאין לו רצונות? כן. אז הוא יכול להיות קיים בלי רצונות? גם אפשר. אז למה את אומרת שאי אפשר להיות קיים בלי רצונות? זו התחושה שלי. זו התחושה שלי. אבל מה האמת? אני לא יודעת מה האמת. זה הספר שלי, ככה עובד. שמה? שהוא ככה. רצונות, זה חיים, לפי רצונות. מה יש מאחורי הרצונות האלה? איך אפשר להיפטר מהם? בואי תנסי לחשוב. אם רוצים להשתחרר מהם, איך אפשר? מכל הרצונות, תקשיבי, שמה להשתחרר מהרצונות, אל תחשבי על שני רצונות ספציפיים. מכל הרצונות, להשתחרר במכה אחת. מבינה מה אני אומר? כן. תחשבי בגדול, לא איך אני מתפטרת מהרצון הלישון הזה. איך אני באופן כללי מתפטרת מכל הקונפליקט? ברמת התודעה, מה התודעה צריכה לעשות או יכולה לעשות שאם היא תעשה אותו לא יהיה שום שאלה בשום נושא בעולם, בשום הקשר, שום קונפליקט, שום ספק, שום רצון, שום בעיה, שום פתרון, שום כלום. סגרנו את המשחק, הסתיים. התודעה צריכה למות. למות? בשבילי זה מוות. רק מה זה נקרא תודעה מתה? מה זה התודעה? התחושה של שלה אני קיימת. עכשיו, איך מפסיקים את התחושה שלה אני קיים? מי התחיל את התחושה הזאת של אני קיים? איך זה התחיל? איך זה התחיל ואיך מפסיקים את זה? מה זה איך זה התחיל? מה זאת אומרת איך זה התחיל? יש אני קיימת. תראי, יש אני רוצה גלידה, אז אל תרצי גלידה. יש אני לא רוצה, אז תרצי.
אבל יש, אני מרגישה שאני קיימת. מאיפה באה התחושה הזאת? לא יודעת. אני יודעת מה אני רוצה, אני יודעת למה אני קיימת, איך אני יודעת שאני קיימת. אני רואה את עצמי, אני יודעת. לא הבנת את השאלה. לא, אני מדבר על התחושה, על התחושה, כן, אני מדבר על התחושה עצמה. חם גם בגלל השריפה. אני מדבר על התחושה הפנימית של הקיום. תקשיבי, הקיום זה יותר עמוק. בואי נחזור לרצונות. קיום, מי יודע מה זה קיום? בואי נחזור לרצונות. בואי נחזור לרצונות. הרצונות האלה. יש לך איזו השערה איך אפשר לעשות להם שדר לכולם במכה אחת? במקום להתלבט עם הלכת ימין או שמאלה, בואי נחזור. אני לא יודעת, לא יודעת אם זה זה, אבל... אני המון פעמים נתתי איזה כיוון. אני יודעת מה... את באה לרצון, הרי לא תקשיב. אני לא, לא. מי שלח אותך לפה? אני אמצא אותך? אני לא... אני אחפש אותך, ובסוף הוא יברח ממך, איך שרק תראה, הוא רק יראה אותך, הוא יברח לצד השני ולא יראה אותך שום רצון. הוא מכניע אותי, הוא מכניע אותי. הוא מכניע אותי, אני באה אליו ככה בוואנטה, וזה לא מחזיק הרבה זמן. הוא מכניע. את רוצה מקל? לקסחת אותו ואת עצמך ואת הוונדה ביחד? כן. קוראים במקל הזה מה האמת. לא מעניין אותך כלום, כלום. אני לא מבינה את השאלה הזאת. אני באמת, השאלה הזאת כל כך מעצבנת אותי כבר. אני לא מבינה. כי את לא מבינה אותה, אני לא מבינה אותה, זה כל כך פשוט. אני באה מול רצון, מה האמת? אני אגיד לך מה הכוונה, אני אסביר לך מה הכוונה, מה האמת. בבקשה, בבקשה. מה האמת, הכוונה, כל מחשבה שבא לך, להתבונן ברגש, ברמה הרגשית והשכלית, האם אני בטוחה ב-100% שזה נכון? אני כמה האמת. לדוגמה. אבל אז אתה מגיע לחוסר ודאות שזה עוד יותר עושה לי רע, אתה לא מבין? למה? כך, כי זה עושה לי עוד יותר רע. כשזה עושה לך רע, תקשיבי. רגע, מה את עושה כשזה עושה לך רע? פחד. יפה, זה השלב שאת צריכה להמשיך. אני לא יכולה. להיכנס לתוך החוסר ודאות ולבדוק האם באמת זה ככה, האם באמת זה ככה, בינגו, סיים את המשחק. אני לא יכולה, אני לא אומרת לא יכולה, מפחיד אותי לאללה, כי כאילו אני מגיעה